שלום לכולם, היום אני אראה לכם את היום אצל מיקמק של 2012 ו-2013. בואו נתחיל. כאן רשום החנות של מיקמק. יש לכם את השדרוגים שלכם. כאן יש פרטים אישיים, כמו שם וכו'. כאן נוצרים את המיקמק, את הבגדים, מטבעות, שם, דרגות ואפילו פריטים. כאן זה מערכת שעות, מחצית א', אפילו מחצית ב'. רק שהפעם זה לא רק מבחנים, זה מחצית א' ומחצית ב'. תרשום, ברוכים הבאים לאומן של מיקמק. תראו את התמונה הזאת. יש טנק, כמה הישגים. טוב, בואו נקרא. שלום לכל המיקמקים, איזה כיף שיש לכם את האומן השני של העולם של מיקמק. האומן אני אלווה אתכם במהלך כל שנת הלימודים. תוכלו לכתוב בו את שיעורי הבית, החוגים ואירועים שונים. וגם את הדברים המיוחדים שקורים לכם בכל יום ולהעביר את השנה בכיף. ביומן שלנו תוכלו למצוא קומיקס מיקמק מדליק. אותו תוכלו להשלים לעצמכם. וקוסט יומן חדש ומיוחד. כמו בשנה שעברה, מחכים לכם ביומן שלנו מיקמק קודים ייחודיים. אותם תוכלו להקליד ולקבל פריטים מדליקים, טיפים לחיים הטובים, מידע ליומיקמק ועוד הרבה הפתעות. אני מאחלת לכם שתהיה לכם שנה נהדרת, שמחה ומוצלחת. שנה לימודים מהנה וממוקמקת לכם. שלכם שרית. זה כאילו שרה של תגובה, ראיתם? כאן יש פרסומת, מיקמק האפליקציה. קחו את המיקמק שלכם לכל מקום. ואז מראים יכולים לעשות את זה כאן. שמים במכשירים, איבוד, כאילו אייפוד, וכל מיני. עכשיו, כאן רואים את המפה של מיקמק המחודשת. ביומן הקודם יש את הישנה. רואים? יש את כל זה. יש את המעבדה. בקסינימה. אחרי זה רואים קשקושים. ואז פתיחת שנת הלימודים. יום לפני ויום אחרי שפותחים את היום הלימודים. כאן אתם רואים את המסע. כאילו מתחילים את הלימודים. והנה רואים כאילו הם מחלקים ספרים ותיק. וכאן יש איך להשיג את ההישג של המסכה המסתורית. כדי למצוא את המסכה הסודית, הקליקו עם העכבר על התיבה שבדונגל. הרבה פעמים. אסור להקריא את הכל כי היומן, אתם יודעים, רק מסקרנות לא יכול ליהנות ממנו. כאן רואים שאתם יכולים לקבל פריט בזמן הזה. מיקמק קוד ואיך לעבור פשוט העסק הזה. יש כאן אפילו טיפים כמו הדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד היא להמציא אותו. חופש, והנה מיקומיקס. אשלימו את הקומיקס והמציאו את הספר שלכם. כאילו רואים את סעני, מקס, וונדו, כאילו זה אומר משהו. אנחנו מוצאים קומיקס. וגם את זה בפרק רובוטאון. אנחנו רואים שביום הזה יש את יום מיקמק בשמחת תורה. אז בטח בשמחת תורה תיינו משהו מנוי. אביה, בקר את המיני ואותי. עשיתי את ההישג הזה, את ההישג הזה, והגענו לחלק היפה. נראה לי שיש כאן עוד משהו שאמור לחכות לנו. באמצע. צריך להגיד לכם, כאן בצד אתם רואים כזה, ככה, כי הוא הולך. מה אתה נראה לך את המדבקות כי בטח ראיתם פעם. עכשיו, יש את המדבקות הזה. יום הולדת למיקמק. זוהי חבורה מיקמק, מינימק, הסדרה מונדו, הזה של מקס חופש, טבח ופרצופים. כאן יש מטוש, כאילו אנחנו נוסעים לחו"ל. יש היום בריכה, שאנחנו נוסעים לבריכה, יום הולדת.
דרגות, מקיאוולי, מפה, הישגים, סדרוג, הגולש, כל הקבוצות, יש יום הולדת שמח, בלונים, שיהיה לנו יום מצוין, מיקמק. איזה כיף הייתי במי קפה שאני הולך עוד כמה ימים. בטח אני אצלם לכם או משהו. מנוי, וזהו. ספן. אחרי שנעבור עוד עמוד אחד אחרי המדבקות. משימות היומן, יש לנו כל מיני שעות למצוא. מיצו את המפתח ביומן. לידו תמצאו את הספירה הראשונה או חפשו את גברת מקיאוולי. ספרו את מספר פנינים של צווארה ותוכלו את המספר. וכאן התחקירים רשמיים. לאחר שהשלמתם את כל הקוד, שיקלידו אותו, המפה הסודית תעזור לכם חבר'ה משימות שונות בעולם בשני. עכשיו יש משימה של ראש העיר, אז כאילו זה יכול לעזור לנו. קוד הישג הנה זה הכי טוב. מה זה הכי סבבה? בובות מיקמק עכשיו הם בחנות. כל בובה מעניקה לכם מנוי לחודש במתנה ועוד המון הפתעות. הם גם קונים בחנות של מיקמק וגם במתחם מקפה בקניון רעננים. המיקמקון, איך יצרו את מיקמק הסדרה? תראו את מיקמק הסדרה. תראו איך מקס היה אמור לראות, ואיך זוהי ואיך סני, איך זימבו, איך מקיאוולי, או איך זה היה אמור לקרות לה. גברת מרמור. אלכסיס הייתה אולי אפילו אמורה להיות מבוגרת. ומונדו, הכרתם אותו כבר מקודם. אז את ראש העיר גם. זה המראה המקסלת, אתם מכירים אותם עכשיו. עכשיו קהילה. יצירות נבחרות שאתם שלחתם כל מיני יצירות שהם בחרו במיוחד ליומן. אתם מופיעים שם, יש לכם מזל. מצאו את ההבדלים. נסו למצוא את כל 12 ההבדלים בין התמונות. אם תקנו את היומן תוכלו לעשות את ההבדלים. זה בובות מיקמק עכשיו בחנות, וגם בובות אישיות. כל בובה מעניקה לכם מתנות. או בקישור הזה, או במתחם מקפה בקניון רעננים. גם מוזמנים לקנות, תקבלו מלא הפתעות. חופש. עוד יום מיקמק, סרט של מיקמק. שנה הבאה. מיקמק. גם יש שניים. אמור מילה טובה לחבר. אנחנו מתחילים קצת. לעבור. יש לנו דף שהיה מעולה. כותבים בתוך הבלונים. מסיים תאריך מתנה. סליחה. דף קשר. שם טלפון ודואל. דף קשר, שם טלפון ודואל. אחרי זה יש לנו עוד קשקושים. והכי בסוף יש לנו את מקפה מקפה כבר הקראתם, מקפה בקניון רעננים, בואו לבקר. מקפה חייבייה אמיתית מעולם וירטואלי. קבוצת תמונות. קניון רעננים, רחוב המלאכה 2 רעננה. תוכלו לראות. עכשיו, אתכם משחקים את רעתה תהיה ענקי. אחד מוצרים ראשונה של מוצרי מיקמק. ממש, יש גם אפילו גלידה.